לפודקאסט שלנו. הפרק היום מטפל באחד הנושאים הרותחים ברגע שנכנס ה-AI לחיינו, והוא כמובן ה-AI Security. איתנו היום ניצן לוי, חבר יקר, מרצה בכיר, בוגר קורס סיסו בעצמו, שנמצא בצוות ההיגוי המוביל את קורס המנהלים הבכיר שלנו, סיסו DPO, כבר 8 שנים. אתה מאמין שאנחנו מריצים את זה כבר 8 שנים ביחד, ניצן? לא יאמן, לא יאמן. כיף, לא הזמן עובר יאמן. מהר. לגמרי, כשנהנים. וניצן פיתח לאחרונה קורס חדש באבטחת AI, ב-AI Security. אז ניצן, לאלה שלא מכירים אותך, ספר לנו בקצרה על הרקע שלך, בבקשה. טוב, אז קודם כל אני שמח להיות פה, ערן, זה תמיד מרגש כל פעם מחדש, אני לא יודע, זה שאתה מציג אותי, אני ברווזים. טוב, אז ככה, אני במקור התחלתי מעולמות פיתוח התוכנה, כן? כלומר, הרקע שלי מתחיל מבניית מערכות, משם המסלול שלי היה לעולם התשתיות, תפעול וכדומה, מדריך מוסמך של סיסקו, ומשם המשכתי לעולמות אבטחת המידע, מדריך מוסמך של כל הגופים הגדולים בעולם, וכמובן עם כל ההסמכות CISSP, CISM, CDPSC, CCSK, וכל שאר הקיצורים על הברורים. ולאורך השנים עבדתי עם הרבה מאוד ארגונים בארץ ובעולם על הגנה על מערכות, פיתוח מאובטח. אני מאוד אוהב רגולציה וביקורת, אני מודה, ואני גם אוהב את הטכנולוגיה. והחיבור הזה שבין הסייבר וה-AI הזה, אתה יודע, יוצר איזשהו משהו שהוא חדש, מאתגר, ואני חושב שהקורס שאני מנסה להרים הוא מאוד מתחבר אליי באופן אישי, כי הוא הכל, כן? AI הוא שילוב של פיתוח תוכנה, תשתיות ואבטחת מידע, ואיכשהו זה ביחד הכל. אז זו התשובה הקצרה. אוקיי, אז למה בעצם צריך לאבטח AI? לאיפה תחום ה-AI Security מתפתח, בדרך שאתה רואה את זה? אז אני אגיד שזה כבר לא, אתה יודע, זה כמו שהיינו במהפכת המובייל והמשכנו לקלאוד והמשכנו, זה נראה לי ש-AI זה כבר לא משהו שהוא בשוליים וכולנו מרגישים את הלחץ להכניס AI לתהליכי עבודה, לפיתוח, לקבלת החלטות, זה הכל הנושא של מצד אחד דרישות של העסק וחדשנות והישרדות בסיסית, מהמם. ומצד שני, אתה יודע, AI מייצר משטח תקיפה חדש לגמרי, כלומר, גם ארגונים שמרנים מבינים שהם לא יכולים לנהל מדיניות שמרנית בתחום הזה. יש לנו את הרגולציה שהיא מתקשה, אבל מנסה לרדוף אחרי הטכנולוגיה, וגם שוב, אתה יודע, גם פה צריך לשמור על איזון. לא רוצים לרסן, לא רוצים לעודד חדשנות. איך בדיוק מסתדרים עם כל הדברים שהם שם, כן? פרטיות, אתה רואה את ה-EU Resilience Act, אתה רואה את חוקי הגנת הפרטיות המתפתחים בארצות הברית, כל העולם שם. והחלק כמובן האחרון זה כמובן איך אני בעולם הקטן שלי מתמודד עם הצורך להכניס המון כלים, שזה לא כלים של להרים כפתור או אוטומציה או יש לי, כלומר יש לי פה איזשהו ברווז לא ידוע שעושה הרבה דברים, זה לא תת נושא, זה דיסציפלינה שלמה, וזה קורה הרבה יותר מהר. כאילו, אם תחשוב שהיום לכל אחד יש טלפון נייד, המהפכה הזאת שטלפונים ניידים לקחה כמה שנים טובות, מהפכת האינטרנט לקחה המון זמן, הענן עדיין אתה רואה ארגונים שבמרכאות, תראה את פרויקט נימבוס של ישראל, הכל לאט לאט מתחיל לצפות, ו-AI זה בום, ברוך הבא, אנחנו רוצים AI, וזהו, כאילו משם אתה תמשיך, והמהירות הזאת היא פה, כן? היא פה, וזה הפך להיות או שאתה חלק, או שאתה מאחורה, כן? זה לא אם אני משהו רוצה שהוא... להשתמש בזה בתוך הארגון כדי לנצל ולייעל עוד יותר, נכון? את הפעילות של העובדים, אז איך אני עושה את זה בצורה שאני לא מסכן אותו, בכך שאני לוקח עכשיו דאטה ארגוני, זורק אותו החוצה זה ושמור הבעיה, עליו תוך כדי. זה לגמרי הבעיה, ואתה רואה את השיחות שאנחנו משתתפים בהן על ארגונים שמאמצים AI, ואתה רואה את הסיסו יושב ככה, ומנסה להבין מה נעשה כבר, או הקבלת אפשר החלטות שהיא להקטין את בכלל הנזק. מגיעה, ואתה מוצא את עצמך עם ריבוי כלים, כן? זה לא שיש לך כלי אחד שאתה יודע, חברות מנסות, אבל אתה רואה את הריבוי של הכלים, אני לא אגיד היסטריה, כי בעיניי זה כיף, כן? אני חושב שתפקידנו
לא להיכנס להיסטריה, תפקידנו לתמוך במהלך הזה, אוקיי? להסביר את הסיכונים, לגשר, זה התפקיד, וטכנולוגיה זה כיף, והתפקיד שלנו הוא ממש לא משעמם, אבל ואני יש חושב לנו, שלא. אבל יש לנו גם אינטרס איפשהו כדי לשמר את עצמנו, נכון? ואת התפקיד שלנו, מן הסתם, בתור אני אנשי חושב סקיוריטי. אני לא חושב שזה מגיע מהרצון לשמר את עצמי, אני חושב שכל איש אבטחת מידע טוב, שרוצה לנהל סיכונים, חייב להבין מול מה הוא עומד, כן? זה בין אם הוא אוקיי, רוצה או לא רוצה, אתה יודע. אז אני אשאל אותך שאלה נוספת בנושא הזה. האם AI יחליף את אנשי אבטחת המידע? אם אני איש אבטחת מידע, אני צריך עכשיו להיות חרד לפוזיציה שלי, למשרה שלי? לא. כלומר, אני באמת אומר את זה, וראינו תחזיות, תסתכל על תחזיות ב-23, 24, 25, זה כל כך מהמם. מצחיק לקרוא את הבלוגים של סם אלטמן, שהוא טוען שעוד מעט אנחנו הולכים להחליף את כולם. האמת היא שהוא לא הולך להחליף אנשי אבטחת מידע, אבל הוא הולך לשנות את הצורה שבה הם עובדים. כלומר, אין ספק. כלומר, מה שקורה פה זה שהכלים היום הופכים להיות חלק מהתפקיד שלך, כן? ניתוח, סיכום מידע, מאפשר לך להתמקד יותר בשיקול דעת, קבלת החלטות והקשר עסקי. ולכן, מי שייפגע הוא לא איש אבטחת מידע, אלא מי שייפגע הוא איש אבטחת מידע שמתעקש לא לעבוד עם הכלים האלה, כן? או מתעקש להיות חסם, ולא יודע איך לרתום AI, וימצא את עצמו בבעיה שהעסק רוצה לרוץ קדימה, או שאנשים אחרים יודעים לרתום את הכלים האלה לטובתם ולרוץ קדימה בצורה יותר מוצלחת. אז אז התשובה שלי תן לי זה לראות אם לא, אני הבנתי אותך נכון. אתה בעצם טוען שאיש אבטחת המידע לוקח בעצם את הכלים של ה-AI או ה-Security של ה-AI ובעצם מחבר את זה כחלק מתוך הטולבוקס שלו. זה עוד כלים שהוא לגמרי. חייב לדעת כדי לעבוד בצורה יותר יעילה. זה לא יחליף אין, אותו, זה ייתן אין לו ספק. מינוף. נכון, אין בזה שום ספק. כלומר, אתה מסתכל על מה זה עושה לנו היום, היכולת לייצר אפילו קורסים והכשרות, וזה כל כך הרבה דברים יפים. אני מסתכל על הדברים היפים בכוונה, כן? אבל כן. בסוף זה כלי. אתה צריך ללמוד לעבוד עם הכלי, אפילו לא ברמה של הביט אנד בייט ואיך המודל עצמו וזה, אבל אתה צריך ללמוד איך לעבוד איתו ולמקסם אותו, כן? זה עולם שלם של מושגים שהוא חלק מאיתנו כבר, אי אפשר לצאת מזה, כן? אבל כשעובדים עם כלים אז כמובן גם עושים טעויות תוך כדי. איזה טעות לדעתך הכי גדולה אתה רואה היום שעושים אנשי אבטחת מידע עם AI? תראה, הטעות הכי גדולה שאני רואה זה שאנשים מתייחסים ל-AI כמו עוד מערכת. בסדר? כלומר, לוקחים את הצ'קליסט הרגיל שלימדנו, ובאמת לימדנו, כן? הרשאות, לוגים, הצפנה, עימות וכאלה, ואומרים, וואלה, כאילו, מה אתה רוצה? זה מספיק. זה לא רע, לא לטעות, אבל זה לא מספיק טוב. למה? כי יש את האופי של המערכת אחד, היא הרבה יותר אגרסיבית מבחינת השגת מידע. שתיים, תרצה או לא תרצה, המערכות שקיימות בהן בשוק הן לא בשלות, כן? אני לא יודע אם הסתכלת על Cloud for Enterprise, אני מצטער, זה פשוט רמה שבחיים לא היינו מסכימים לקבל ממוצר אנטרפרייז, מבחינת היכולת שלי לשלוט, כן? אני רוצה להפעיל את ואתה קלוד, מדבר בתור מתכנת, כן? לא בתור בתור מישהו מתכנת, בתור שכבר מנהל ניווט את אבטחת המערכות. מידע, אתה מסתכל על קלוד קו-וורק, כדי שהוא יעבוד אני צריך להיות אדמיניסטרטור. אתה יודע, כאילו, כל מיני שיקולים שאתה אומר לעצמך, מי לעזאזל יצר את זה, אוקיי? והכי מצחיק, קלוד כותבים בהגדרות שלהם של אל תעשו את זה, אבל יש אפשרות לעשות את זה, אתה יודע? ואני אומר שוב, הטעות הכי גדולה זה להתייחס ל-AI בתור עוד מערכת שנמצאת בארגון, אוקיי? זה הטעות הראשונה. הטעות השנייה זה להיבהל, כן? להגיד אסור הכל, אני לא מכניס אליי שום דבר, ואז לגלות שהעובדים פשוט משתמשים בכלים בלי שום בקרה, או מנסים לעקוף אותך. אני אגיד ששני הקצוות הם מסוכנים, כן? אל תהיה במקום שמצד אחד נכנס לקטסטרופה ומצד אחד הוא אדיש, כן? צריך למצוא את האיזון. אבל בקורס סיסו הרי מסבירים לך כל הזמן שאתה צריך להיות Security Enabler, נכון? שאתה צריך להגיד הכל כן, אבל תחת אילוץ אבטחת מידע. יש לך פה כלים, תשתמש בהם, יש לך AI, תשתמש בו. רק בוא נראה איך אתה עושה את זה נכון. תראה, אני מסכים נורא, אבל אל תשכח שמנהל אבטחת מידע רואה עולם של סיכונים וחרדות, באמת, שהארגון לא רואה אותו, כן? כלומר, הוא מנסה לפרש את ה-Worst case scenario, ותמיד זה רע, כן? אף אחד לא מגיע לעבודה ואומר, וואלה, איזה כיף, אני מחבר את הארגון לשירות סאסי החוצה, שפותח על ידי שני מפתחים, הוא מדהים, אבל עדיין, אתה יודע, שוב,
אני אומר, בסוף, זה עולם של ניהול סיכונים, ותשימי לב איך אנחנו תמיד מדברים על ניהול סיכונים, ותמיד היה לי חבר שאנחנו מכירים אותו, לא נגיד את השם שלו, שהם עשו מבחנים לסיסואים, והשיטה, הם היו מציגים בפניהם בעיה טכנולוגית, והתשובה שהם היו מצפים מהם לקבל זה שזה בעיה של ניהול סיכונים, הכל זה בעיה של ניהול סיכונים. אז אני מבחינתי, שאני מסתכל על סיסו טוב, הוא צריך להבין שיש פה בעיה שצריך לנהל אותה. אוקיי? והדבר הכי רע שהוא יכול לעשות, זה ההפך מלנהל, זה להתנהל, כן? לתת לדברים לזרום, ואז למצוא את עצמך עם 50 מערכות שאף אחד לא יודע איך הם הגיעו לתוך הארגון, שחלק מהם זה על החשבון הפרטי של העובד, וחלק מהם זה בכלל, אני מוצא את עצמי עם קבצים בחוץ, בסדר? שוב, בעיניי זה עדיף להתמודד עם הבעיה, כן? כאילו, כן. אז ניצן, לא. הרבה פעמים יוצא לי לשמוע אנשי סייבר, אנשי סקיוריטי שאומרים, אני לא צריך להבין AI, יש לי חברה שמטפלת בזה. או שיש לי הרבה חברות אחרות שנותנות לי שירותים, יש לי חברה שמטפלת ב-AI. מה אתה חושב על זה? תראה, אני חושב שאפשר להיעזר במומחים ויועצים, אבל בסוף זה טעות לא להבין, כן? כלומר, אתה לא יכול לעשות מיקור חוץ להבנה שלך של דברים. בסוף אתה סיסו, או אתה מומחה אבטחת המידע שמלווה את הארגון, או אפילו אתה יועץ, בסדר? אתה יועץ בתחום ה-GRC ואין לך רקע ב-AI, סבבה. אז מה זה אומר? שאתה לא אמור להכיר את זה? כלומר, בסוף הסיכון הוא של הארגון, של המידע, של העובדים, ויש פה תהליכי קבלת החלטות. אני עוזב כרגע את הרגולציה, אוקיי? אף מומחה חיצוני לא יכול לפצות על חוסר הבנה שלך. עכשיו, זה נכון, בדברים שאנחנו לא יודעים, אנחנו לוקחים אנשים טובים סליחה, גם הלימודים, זה ספק חיצוני, אני לוקח מישהו שיעשה עבודה טובה וילמד אותי, כן? אגב, אנחנו נדבר על ה-USA ארכיטקט, ה-AI ארכיטקט בהמשך, שזה קורס מטורף בעיניי, כן? לכל מי שרוצה, אתה יודע, לעלות ל-800 רגל ולהכיר דברים בצורה זה. אני אומר, אין תחליף אלינו, אוקיי? עכשיו, בסוף, זה נכון שכל סיסו מתמודד עם הארגון שלו, בסדר? והארגון שלו יוביל את הדברים הקשים שהוא נמצא מולם. סיסואים שהם של חברות טכנולוגיות יצטרכו לרוץ או לחדול, כן? אין פה ברירה. סיסואים שחושבים שהם במערכות שמרניות, בנקים וכאלה, יופתעו לשמוע שאי אפשר לצאת מזה. זה נכון ששם יש יותר זמן לאדפטציה, אבל זה יגיע. כלומר, אין ארגון שמסוגל להישאר במרוץ הזה בלי הכלים האלה. ובגלל זה אני כמו אומר שאם שבנקים חשבו בעבר שהם יעשו רק את הכל לוקאלית, ולאט לאט הם גם מתחברים אל הענן, נכון? יש אפשרות נכון, לעשות את זה, רק צריך לעשות את זה בצורה נכונה. כמו שאומרים never say never וזה, אז אני אגיד שסיסו שיגיד שזה לא בעיה שלי ואני מסוגל להתמודד איתה אחרת, זה לא שהוא טועה בהכל, הוא לא טועה, אבל הוא יתקשה לתת תשובות מקצועיות בזמן אמת, הוא תמיד יהיה תלותי ולא יבין את החומר. אני לא חושב שצריך הרבה. אתה צריך להבין את הדברים שרלוונטיים לארגון שלך, ואתה צריך כן לשבת וללמוד, כן? ואני חושב שללמוד זה לא מילה גסה, כן? אז השלב הראשון זה להגיד שלום, קוראים לי ניצן, ואני רוצה ללמוד AI. זה השלב הראשון, אוקיי? ובסוף אני יכול להגיד לך שגם אני, שאני יושב וחוקר ולומד, אני מתחרפן מכמה אני לומד ברמה יומית, כן? כי זה לא נגמר, וזה יפה. העיקר שאתה נהנה מהדרך, לא? אני חושב שזה הכי חשוב. לכאן או לכאן זה יפה, אין מה לעשות, אוקיי? אז טוב. ניצן, חלק מתוך הדברים שקורים במערכות AI זה עבודה עם AI agents. יש לך איזה סוכן, והסוכן עושה בשבילך כל מיני דברים, והסוכן לפעמים גם מנהל סוכנים נוספים שמדווחים לו, ואפשר לעשות מזה אורקסטרציה שלמה. מה זה בעצם סוכן AI, ומה הסכנות שאתה רואה בשימוש בהם? אני אשמח למשהו קונקרטי. תראה, אנשים, זה מה שאמרתי, הנושא של הבנת מושגים, אוקיי? בינה מלאכותית, סטייל צ'אט GPT וכאלה, מה הם יודעים לעשות? הם יודעים לתת תשובות או לחזות דברים, על סמך תבניות, אוקיי? אייג'נטים זה אבולוציה, כן? זה ממש היכולת ללכת ולהשיג תשובות, הפעלת כלים. כלומר, אני יכול לשאול אייג'נט, אם אני שואל מה מזג האוויר היום, אני יכול לקבל תשובה בגוגל בשנייה. אבל אם אני שואל האם להביא מטריה לעבודה היום, זו שאלה אחרת לגמרי שמישהו צריך א' לפרש אותה, ושתיים להביא את הנתונים. עכשיו, בעבר דיברנו על אייג'נטים שמבצעים משימות, סבבה, אני לוקח איזשהו AI, מוסיף לו יכולת להפעיל כלים, מוסיף לו יכולת אורקסטרציה או לימוד או לא משנה מה, והיום אני מדבר פשוט על שכבות של סוכנים שמדברים אחד עם השני,
שבצורה מצחיקה, תחשוב רגע שנניח אני לוקח AI שעוסקים בפיתוח או בתיקונים או בדברים, אני יוצר אקו-סיסטם של סוכנים שמבצעים משימה, שהסיבה היחידה שאני מאט אותם, אתה יודע למה? למה אני מאט את הסוכנים? כי אני לא יכול להתמודד עם זה. אתה רואה חברות הייטק שמייצרות באמת תהליכי פיתוח אוטומטיים, שמכניסים את ה-AI לספרינטים. למה? כדי שבן אדם יעצור באמצע ויקרא את מה שהם עושים. אתה יודע, כאילו, אתה, אתה כאילו אומר, אני מאט אותם כי אין לי ברירה, אני לא עומד בקצב. אז אתה שוב, human in the loop, נכון? אני אתה ה-human in the הבעיה. loop, נכון, וה-human in the loop לא הולך להשתנה, והסיכון הוא פה. הנה, כל סיסו שעכשיו, או כל איש אבטחת מידע שמסתכל, מבין פה את הסיכון ואת הבעיות. ברגע שאתה נותן למערכת כזאת הרשאות, כלים ואוטונומיה, זה כבר לא עוזר חכם. יש לו פוטנציאל לנזק, ואם אני נותן לו הרשאה שהיא גבוהה מדי, והיו לנו מלא כאלה שמחקו בפרודקשן דברים, מסרו נתונים, ואתה יודע, יש בדיוק. פה, ולכן סוכנים, יש best practice לאיך אני משתמש בסוכנים. והכל, כל מה שאתם מכירים מהעבר הוא נכון, ואני צריך בסוף לצמצם, כן? ועדיין בן אדם יהיה באמצע, אין מה לעשות, במקומות שאני לא רוצה שזה ישפיע לי על המוצר, והשוק לא סלחן, כן? כלומר, אף חברה, אנחנו רואים את זה, שחברות שנפגעות מהתרשלות או מכאלה, זה לא שהלקוחות אומרים, נו, זה בסדר, הם השתמשו ב-AI. השוק לא סלחן, זה עובד לשני הכיוונים, אתה רוצה מהר ואתה צריך לדעת לעצור, אוקיי? זה תמיד יקרה, ולכן אייג'נטים ללא ספק שזה אחד מהנושאים שאני רוצה לכסות. אנחנו נכסה מה זה אייג'נטים, נכסה ארכיטקטורות, נכסה חולשות, נכסה את הטופ 10, ללא ספק נשתעשע עם זה. המטרה שלי זה לא שאנשים ילכו אחרי זה ויכתבו סוכנים, זה לא המטרה שלי, אוקיי? למרות שאני אשמח אם מישהו יש יעשה את קורס זה. אוטומציות, זה משהו אחר. כן. ייקחו את הקורס, המטרה שלי זה שידעו איך להתמודד עם זה מבחינת סקיוריטי ומה לדרוש, בסדר? זה המטרה, אוקיי? בוא, אז בואו טוב, נעלה קצת עוד יותר את רף הפחד, בסדר? אנחנו יודעים שיש מערכת חדשה שנקראת מיתוס של אנתרופיק, שיצרה כאן פחד גדול. אז אני אשמח קודם כל אם תסביר לנו למה הפחד הזה, מה זה יצר, ומה הסיכונים במערכת הזאת שגרמה גם לכינוס חירום של בנקאים בכירים. איך זה מזעזע עכשיו מערכות פיננסיות? אז אני מזכיר לך שב-25, מהמם. OpenAI אמרו, כן. הוציאו הודעה לציבור שהצ'אט GPT הבא הוא כל כך מסוכן, שכאילו אנחנו לא יודעים אם לשחרר אותו לציבור. יש פה המון שיווק, אני חייב להגיד, עם יכולת. אבל בואו רגע נשים פה כוכבית שנייה. זה כן. נכון, Cloud Mythos Preview הוא באמת מודל חזק, שיודע לזהות חולשות ויודע גם להפוך יודע גם לזהות, להפוך את החולשות לאקספלויטים פעילים. כלומר, הוא יודע ממש לייצר את הקוד שמייצר את אותה חולשה. כמובן, שזה יושב על נקודה מאוד חזקה אצלנו, אוקיי? אתה יודע, מהרגע שיוצאת חולשה זה משחק נגד השעון, כן? כלומר, אנחנו יודעים לדוגמה שלפני שנה, שנתיים, הזמן שלקח לתוקף, לרתום חולשה חדשה, בזמן הקצר הייתה 48 שעות. הזמן הזה מתקצר, ועכשיו הוא כאילו מתקצר לרמה של דקות. ואז תחשוב רגע, הזמן שלוקח לי להגיב לאירוע, כן? אומרים שלתוקף הכי הרבה בעולם יש זמן. ולי בתור מגן, הדבר שהכי פחות יש לי זה זמן, כן? זה הזמן שלוקח לי להביא את האנשים, להחליט אם לסגור את המערכות, זה הכל פה החלטות אנושיות שהן מאטות אותי, וכמובן שכלי שיודע לרתום חולשות, דבר שהוא מקצר דרמטית את הזמן והמיומנות שדרושה כדי להגן על המערכות, אוקיי? עכשיו רגע אני אגיד שהדיון הדחוף היה בעצם על קצב האיום הסייברי. אני רק מזכיר שסייבר סקיוריטי כבר מ-2019 נמצא ברשימת האיומים של ארצות הברית, כן? זה לא שזה, אתה יודע, זה לא שהם קמו היום בבוקר ואמרו, יש פה משהו עכשיו, חדש. יש פה משהו חדש. אתה מבין שיש את רשימת האיומים על ארצות הברית, יש נשק להשמדה המונית ויש תקיפות סייבר, כן? זה שם. אל תטעה, זה נמצא בטופ, אוקיי? וארצות הברית, אתה יודע, היסטורית, ארצות הברית יחד עם ישראל היו מהחלוציות להתמודד עם הנושא הזה של בכלל אבטחת מידע, כן? אירופה היא נכנסה רק כמה שנים אחרי זה. אז
אז זה לא שאני חושב שיש פה בעיה של עוד כלי חזק, זאת לא הבעיה, כן? הבעיה היא שיש פה הורדה של חסמי כניסה, כלומר, סקריפט קידיס שהיינו מתייחסים אליהם בעבר, הם כבר לא קידיס, יש להם את ה-MCP שעובד עם קאלי, שהם כותבים לו, היה לי קטע מצחיק ששאלתי את קלוד וביקשתי ממנו לסרוק לי איזשהו אתר, והוא אמר לי, אסור לי, ואז כתבתי לו, זה אתר שלי, ואז הוא אמר לי, למה לא אמרת? הוא פשוט התחיל לסרוק אותו ולהתקין דברים, וזה היה משעשע לגמרי. עכשיו שוב, זה אומר סיכון יותר גבוה. מצד שני, אני כלומר, חייב להגיד שאנחנו מתמודדים עם זה נונסטופ, כן? כאילו, אז כן, יש לנו בעיה עם כלי AI, כן, זה יוצר פחד, כן, צריך להתמודד עם זה, כאילו, כמו ולשאלה למה צריך כל אותנו איום עוד, התשובה חדש, היא, כמו הנה, כל איום מצאתי חדש, למה רק צריך בדקנו אותנו. אותו איתו לפני כן, מובן כן, נו, לחלוטין. אז מה טוב. בעצם מנהל שבחברה שלו מפעילים סוכני AI צריך לדעת? הנה אתה עכשיו מנהל את הסקיוריטי, מה אתה אמור לדעת לגבי האבטחה של ה-AI agents? תראה, אני מתייחס לזה, אני מנסה ללמד אנשים להסתכל על זה בצורה מאוד סיסטמטית, בסדר? AI בסוף בנוי מחמש שכבות. בסדר, ננסה לדמיין את זה. יש לי את הדאטה, מאיפה אתה משיג מידע, ואז יש לי את השאלות, מאיפה המידע, מי מאשר את המידע, מאיפה הוא משיג אותו, חיצוני, פנימי, לקוחות וכאלה. יש לי את המודל עצמו, שאתה הולך להביא אותו, שגם שם יש שאלות. מאיפה אני מביא את המודל? יש לי מודלים של קוד פתוח, יש לי חולשות, בעיות. אני שולט על המודל, אני לא שולט על המודל. שכבה השלישית זה בכלל הפיתוחים שאני הולך לעשות, חלילה, רחמנא ליצלן, האם יש לי מפתחים שהולכים לעבוד מול אותו מודל, ואז יש לי עולמות של פיתוח מאובטח וכדומה. בשכבה הרביעית זה תשתית בכלל, כן? כל העולמות של סיסטם, הכל פה. כל מי שחושב שמחליפים אותנו, בסוף יש לי תוכנה שנמצאת על ברזל. מישהו צריך לעבוד עם זה, כן? כאילו, אין ספק, אוקיי? ובשכבה החמישית זה כל הנושא של קומפליינס, ומה אתם רוצים, כל הפוליסות שלכם, ומה אתם רוצים שזה יקרה, כן? ברגע שאתה ניגש לבעיה בצורה מתודית, אתה יכול לנסות לשאול את השאלות הנכונות. נכון, יש שוני בין המוצרים, יש שוני בבשלות, יש באמת הבדל, אבל בסוף אתה צריך להגיד מה המדיניות, מה הבקרות, איפה חשוב לך שיהיה בן אדם באמצע, ואתה יודע, יש פה גם את כל הנושא של ניהול, של מה המשמעות, אם זה נדפק, כן? מה ההשפעה העסקית, משפטית, סקיוריטי והכל, וזה שאלות שאתה יודע, ההנהלה לא תמיד שואלת את עצמה את זה, וגם לא המפתחים שמאוד רוצים את הכלי שיצא הבא, ואני חושב אנחנו לא המבוגר האחראי, אבל אנחנו זה שדוחפים ויודעים מתי למשוך קצת, כמו הילד לפני שהוא נוגע במשהו. אני רוצה שהארגון יצליח, אני ממש לא רוצה להיות גורם מעכב, אבל אני רוצה להיות זה שיודע גם להגיד, חבר'ה, תשימו לב, יש לי פה בעיה, כן? כאילו, וזה נראה לי הכי חשוב שמנהל אבטחת מידע יודע לעשות, אוקיי? אז בואו נגיד שמבחינת קורסים, הכשרות, יש מגוון רחב של הכשרות כאלה בשוק, יש את ה-AISM של איזקה, יש קורסים של ה-SC2, יצרנים אחרים וכולי, עם הסמכות בינלאומיות, ללא. למה בעצם פיתחת קורס חדש בתחום של AI Security? למה לא לקחת מוצר מוגמר וללמד אותו? תראה, קודם כל זו שאלה הוגנת, כאילו, אני לא חושב שהקורסים שקיימים בשוק הם רעים, אני מדגיש, כאילו, יש קורסים מצוינים, זה לא הדיון, כן? אני חייב להגיד שאני תמיד מנסה להסביר למה אנחנו טובים ולא למה אחרים גרועים, אבל אני לא חושב שהם גרועים, אני רגע רוצה להגיד, אני אחלק את זה רגע לארבע קטגוריות עיקריות. כן. יש קורסים, קורסרה וכאלה, שהם לאנשים שרוצים באמת להבין מה זה AI ולהתמקד בצורה רוחבית על דברים, הם לא מלמדים ספציפית נושא סקיוריטי, ייתכן שנושא סקיוריטי יסקרו שם, אבל זה לא יעזור לכם מחר בבוקר ולעשות משהו, אוקיי? יש את הסמכות של איסקה, ISC Square, סאנז, גם הסמכות טובות, הן יותר ניהוליות, אוקיי? זה מה שאני מצאתי. לא שאין תכנים שאני לא חושב שיעניינו, איש אבטחת מידע, אבל זאת לדעתי לא הסיבה שאנשים באים לקורס, אוקיי? אני מאמין שדווקא הרבה מהדברים שמלמדים בהסמכות האלה, הבוגרים שלנו יודעים הרבה מזה, כן? למשל, נכון, יש התאמות שצריך לעשות לנושא ה-AI, אבל לדעתי הם יוכלו להתמודד. כלומר, הם קיבלו סט של כלים שמכין אותם להרבה מהדברים האלה. עדיין ייתכן שמישהו רוצה להרחיב את החלקים הניהוליים, וזה בסדר, כן? יש את החלק השלישי, שזה קורסים שיווקיים, כמו קלוד אקדמי, וויז אקדמי וכאלה, ששוב, הם מסבירים את המוצר הזה ספציפי. וכמובן, יש גם
נקרא לזה מקומות שהם מקורות ידע, כמו אוהס וכאלה, אבל הם לא באמת קורסים, כן? הם יותר עוזרים לך וצ'קליסטים וכאלה. אני, מה שחשבתי שחסר לי, זה קורס שמאפשר לסיסו, אחד, להבין את המושגים, שתיים, לקחת טכנולוגיות מגוונות, ובאמת להבין מה הוא עושה מחר בבוקר איתם, אוקיי? כלומר, אני מאוד ניסיתי שהקורס הזה יהיה פרקטי, מתוך הנחה שמי שמגיע לקורס, הוא כבר בתחום הסקיוריטי, אוקיי? האם הוא יצטרך להשלים דברים אחרים שמעניינים אותו ארגונית? יכול להיות, זה בסדר, אנחנו לא זה. כל אני הזמן לומדים בתחום הסקיוריטי, אנחנו זה לא כל נגמר. הזמן לומדים, גם אני לומד, כן? אין זה. אני מכוון לאותו איש GRC, InfoSec, AppSec, Security Architect, שעובד בארגון, והמנכ"ל שלו חזר כרגע מכנס ואומר לו, אתה שומע? ראיתי כלי שאני חייב לאמץ אותו, יש לך שבועיים. והוא צריך לתת תשובה, ואני רוצה, או אפילו יועצי GRC, שהלקוחות שלהם אומרים, אתה שומע? אנחנו רוצים עכשיו, אוקיי? ואני רוצה שיהיה לו את כל היכולת ללכת ולבצע את מה שהוא כבר יודע לבצע, להעשיר אותו עם מה שהוא יודע, כדי לתת תשובה שהיא מקצועית, שהיא נכונה, שהיא אמיתית, אוקיי? ולדעתי זה מוסיף להם שכבת ידע שהיא קריטית למה שהם יודעים כבר, כן? אני רוצה להעצים כמה שיותר, ואני לגמרי, אנחנו מכוונים את זה לאנשים שהם מגיעים מהתחום של סקיוריטי, שוב, מכל גוונם, זה בסדר. אבל יש להם את הבסיס של מה זה, ומשם אנחנו נבנה את זה קדימה, אוקיי? כן, כלומר, בסופו של דבר, הגישה שלך זה מה יוצא לי מזה. באתי, למדתי 4 מפגשים, איך אני הופך את זה לפרודקשן, איך אני משתמש בזה מחר, איך אני מלכלך את האדם. נכון, זו בעצם נכון, התפיסה. יפה, לגמרי. אז בוא ניקח את זה צעד אחד קדימה. אתה יכול לספר על קהל היעד, על המבנה של הקורס, על הנושאים שלו, כי קהל היעד, אמרת, מגיעים הרבה מאוד אנשים מתחום הסקיוריטי, הרבה נכון. מאוד גוונים שונים, אבל איך אתה בנית אותו? מה הסטרקצ'ר שלו? איפה הדיזיין? אז תראה, אז קודם כל, מה הקורס הוא כן ומה הקורס הוא לא. מהמם. AI בסוף זה תוכנה, בסדר? כאילו, אני יכול ללכת סחור סחור ולדבר באוויר, אבל בסוף יש לנו כלי שאנחנו צריכים ללמוד לעבוד איתו. כלומר, אני באמת הולך לעבור על מושגים טכנולוגיים וטכניים, שוב, ברמה מובנת לכל איש, ואני רוצה, איך קוראים לזה? להתחיל מהמדיניות של מה אתה רוצה, ולצלול ללמטה, לרמת הקוד, לרמת הבעיות. מהתמונה הגדולה ועד למטה, כן? כלומר, אני כן רוצה להתמודד עם הנושא של מערכות AI, אני כן רוצה לדבר על מערכות LLM, SLM, agentים, MCPs, אני כן רוצה לדבר על החולשות, אני רוצה לדבר על הטופ 10, ואני רוצה לתת דוגמאות כדי שאנשים יבינו את הבעיות, ואני רוצה להגיד גם איך הטכנולוגיה עובדת. מה אני לא הולך לעשות? אנחנו לא נרד לבית ולבית. כלומר, יש דברים שאני כן הולך להסביר אותם, אבל אנחנו לא נצלול, כלומר, כל איש AI ברמת פרופסור שיבוא לשמוע את ההסברים שלי, כנראה יחנוק אותי דקה אחרי. אני כן הולך להסביר מודלים, אבל אני אסביר את מה שאני צריך לדעת בתור איש סקיוריטי, אוקיי? ששוב, בסוף, אמרתי, אני לא הולך להיות, אני לא מלמד את האנשים, ואפשר לעשות קורס שלם רק על מודלים של AI. אני רוצה שתלמד איך אתה מאבטח אייג'נטים, מערכות AI, על כל מיני סוגים, על כל מיני סוגים של, איך קוראים לזה, כלים. ואמרתי, השאיפה שלי בסוף, זה שמי שמגיע לקורס, אוקיי, אמרתי, קהל היעד זה אנשי אבטחת מידע, GRC, AppSec, אפילו אנשים שהם בתחום הפרטיות, אבל מכירים יותר, אוקיי, מכירים את הנושא, כי יש פה המון דרישות, מנהלי סיכונים, סיסואים, אוקיי, מבינים את הסייבר, או למדו אצלנו בקורס, סבבה, רוצים להוסיף את השכבה של המעשי, כן? זה לא קורס למי שלא מכיר מושגי יסוד בעולם הסייבר, זה פחות מתאים, זה, אלא אם כן הוא עבר באמת חלקים מקדימים של הקורס שלנו, המטרה היא לא לייצר חוקרי פורנזיקה של AI, זה לא המטרה שלי, אוקיי? ולכן אמרתי שהקורס, אני מאוד מנסה שהוא יהיה מאוד יישומי. אנחנו נעבור בשלבים על מודלים, ארכיטקטורות, אינטגרציות, על דאטה, על סוגי חולשות רלוונטיות לעולמות ה-AI, תרחישי שימוש אמיתיים. אגב, השאיפה שלי זה שאנחנו גם נעשה איזשהו אונבורדינג קארד למוצרים, זה הפרויקט סיום שלי, כן? והשאיפה שלי גם לייצר איזשהו, אתה יודע, אם אנשים יאפיינו מערכת, ואני אעזור בזה, על איך אני עושה בכלל
איך אני עושה את כל התהליך של AI readiness, כן? ובסוף נייצר איזשהו score card, כן? בתור פרויקט סיום בסיסי, כן? אני אוכל, השאיפה שלי זה להפיץ את זה לכל הסטודנטים, ותראה איזה מאגר ידע יפה יצרנו, כן? אני לייצר חושב איזה שזה משהו נהדר. מגניב, איזה משהו מגניב דרך נוטבוק אליהם, שיהיה כאילו הקפסטון של שירמו הקורס. כמה שהם רוצים, הקורס הוא בנושא AI, שיהיה ברור, אני לא, אני אומר הפוך, מי שעושה את הקורס מקבל את העבודה ולא מרמה, כנראה שהוא לא בקורס הנכון. לא, סתם, סתם. אני כמובן רק שיבדוק טוב את אבדוק טוב את הסדר של התשובות. האותיות בעברית לפני שהוא מציג לנו אותו, זה הכל. אני מבטיח לך, אני יודע להתמודד עם זה. אני, כבר עשינו, אנחנו מכירים את כל הפולישטיקים, אבל זה לא המטרה. המטרה שלי, שבסוף תדע באמת לנתח מה ה-AI הזה שאתה מכניס אליך הביתה, אוקיי? ואם כל זוג יבחר טכנולוגיה אחרת, ובסוף נוכל לעשות שיתוף ידע, אוקיי? לא מצגות סיום אולי, אבל שיתוף ידע נוכל לעשות, לדעתי זה בהחלט יהיה משהו שהוא נחמד וכדאי, אוקיי? מדליק. טוב. אז שאלה אחרונה באמת, יש התמחות אחת, כן? מרכזית, שאתה חושב שהיא תהיה קריטית לאיש סייבר בעוד נניח 5 שנים? אה, התמחות, תראה, כישורים. אני חושב אתה יודע, AI מביא מערכת של הסתברויות במקום משהו שהוא דטרמיניסטי, כן? כלומר, אתה יודע, היה מישהו פרסם בצורה מצחיקה שאתה רואה את הקלוד חושב, כן? את הזה, והוא מבקש ממנו לעשות משהו, והקלוד כותב שם, אני לא יכול להריץ את הפקודה הזאת, אולי אני יכול לפתוח פאורשל ולהריץ את זה משם. כלומר, הוא מנסה לעקוף את מה שאנחנו מונעים ממנו מלעשות. עכשיו, אני אגיד זה לא השתנה בעיניי. הקישור הכי קריטי, או היכולת הכי קריטית של איש אבטחת מידע, זה לחשוב במונחים של ניהול סיכונים, ולא במושגים של 0 או 100. בסדר? זה נשמע מאוד, אתה יודע, תיאורטי, אבל זה מאוד מעשי. בסוף, אני מאמין שני דברים, הם תמיד נכונים, וזה כל איש אבטחת מידע יגיד לך. אחד, אם מישהו ינסה לפרוץ אליך לאורך זמן, מספיק זמן, מתישהו הוא יצליח. בסדר? שתיים, אני צריך לעשות הכל כדי שמתישהו מצליח, אני יכול לזהות אותו וממש קשה לו לעשות נזק אצלי. כלומר, זה החלק של הסייבר הייג'ין, איך אני מכין את הארגון לזה שייתכן שמחר משהו יקרה. אנשים לפעמים חושבים, אתה יודע, אם X אז Y. אם עשיתי סיסמה חזקה, אז זה זה. אם שמתי חומת אש, אז... אבל זה לא, כי יש לי את האלמנט האנושי שנמצא פה, הוספתי את האלמנט של ה-AI שלא לטעות, הוא לא יותר טוב, כן? הוא לא... בסוף ה-AI אומן על הרבה אנשים שהם, אתם מתמודדים איתם היום, רק שעכשיו יש לי הרבה כאלה, כן? וגם זה קופסה שחורה, ולכן המושגים של ברוב המקרים, בהסתברות גבוהה, בהתפלגות מסוימת, אוקיי? אני צריך לתכנן בקרות שיודעות להתמודד עם האי-ודאות הזאת, אוקיי? זה לא השתנה, אבל זה דורש איזשהו שינוי מנטלי למי שעדיין לא עשה אותו. בסוף אנחנו מנהלי סיכונים, אוקיי? ואנחנו צריכים להביא את הארגון לא למצב מושלם. מצב מושלם תכבד את המחשבים, אבל אנחנו צריכים להביא אותו למקום שהוא מסוגל להתמודד עם ה-AI ברמה טובה, ומי שיכול לעשות את הקפיצה הזאת בחשיבה, ומי שמסוגל להביא את זה, יהיה שווה זהב, כן? הוא פה. ומי שיישאר בלוגיקה הישנה, ימצא את עצמו אומר, לא חשבתי שזה יקרה, בסדר? וזה לא תשובה טובה, אנחנו יודעים. ולצערי אי אפשר לחזות, ולפעמים אני רק אוסיף, אתה יודע שהרבה אנשים חושבים שסיסו טוב זה סיסו שלא היה לו אירוע. אין דבר כזה, זה כמו איש תקשורת שלא היה לו נפילות. אנחנו בסוף מתמודדים כל הזמן עם המציאות, אוקיי? והמציאות היא חזקה יותר מכל מה שאנחנו נוכל להביא לשולחן, ובסוף תחזור חזרה לבייסיק, זה ניהול סיכונים, וללמוד AI זה לגמרי לעזור לך לנהל את הסיכון. בסדר? אז קודם כל, ממש נהניתי. כמה שאני לומד כל הזמן, תמיד כשאני מדבר איתך, אני משכיל עוד יותר. אני מבין ממך. שבסופו של דבר, אם מישהו רוצה להגיע אל הארגון שלי, הוא יגיע אל הארגון שלי. אני יכול כאיש סקיוריטי לעכב אותו, אבל להגיד שיש פה כלי חדש ואני לא מכיר את הסיכונים שלו, ומבחינתי אם אני לא מכיר אותו אני מתעלם לחלוטין, זה הדבר הכי גרוע שאני יכול לעשות, גם לעצמי וגם בשביל הארגון שלי. ניצן, תודה רבה לך.
אני אשמח כמובן להשתתף גם בקורס שאותו אתה מוביל כדי להמשיך וללמוד בשמחה, בעצמי בשמחה, מהטובים מבטיח לא ביותר, לאכזב. ושיהיה לנו ימים שקטים. תודה על השיחה. אמן, אמן ואמן. תודה רבה, ערן. תודה. להתראות, ביי ביי.